כולנו מסתובבים בעולם הזה עם מלא זהויות. מה הכוונה? יש המון דברים שאנחנו אומרים על עצמנו. אני שמרן, אני פסיבי, אני דחיין, אני עצלן, אני חלשת אופי, אני לא יזמית, אני קשוחה, אני רכה. יש לנו כל מיני זהויות שאנחנו מה שנקרא מקבעים את עצמנו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם איך זה נוצר, או איך בן אדם שם על עצמו איזושהי תווית. אז אחד, כמעט אף פעם זה לא אנחנו עושים את זה. כי תמיד הכל קשור לילדות שלנו, וזה בדרך כלל משהו ששמו עלינו. שמו עלינו או נתנו לנו להבין את זה. כי אתם יודעים, אפשר גם שלא יגידו לנו בצורה ישירה אתם כאלה, אלא יגרמו לנו להבין את זה. אני לא אוהב להתאמץ. נגיד, גם זה דוגמה לאיזה זהות, או בן אדם שבא ואומר לי, אני כזה, נו מה אני אעשה, אני לא אוהב להתאמץ. כששמו את זה עלינו, ואנחנו אמרנו את אותו דבר לעצמנו מספיק פעמים, עם מספיק רגש במערכת העצבית שלנו, אז אם שוב ושוב אמרנו את זה, יום אחד זאת נהיית האמת שלנו. אין מה לעשות, אני דחיינית. אין מה לעשות, אני מבולגנת. תמיד זה ילווה, עד שזה נוצר, עם תגובה במערכת העצבית שלנו, עם תחושות חזקות. וככל שהן חזקות יותר, האמונה הזאת לגבי עצמנו תהיה מה שנקרא מוצקה יותר ויותר. עכשיו, הדבר שאני רוצה לאתגר אתכם או להציע לכם זה לבדוק באיזה שלב, אם אתם בכלל זוכרים, קיבעתם את עצמכם. כי אם אתם זוכרים, או גם אם אתם לא זוכרים, שווה שתעצרו רגע מול מקומות שאתם פחות אוהבים, מול מקומות שהייתם רוצים אחרת. כי אם בן אדם לדוגמה רוצה לייצר שפע כסף מאוד גדול, והוא ממשיך לספר לעצמו, אין מה לעשות, אני שמרן, אז הסיכוי שהוא ייצר שפע כסף הוא יותר נמוך. למה? כי לפעמים צריך, מה שנקרא, לקחת קצת סיכון. לפעמים סיכונים קטנים אנחנו צריכים לקחת כדי לזכות בדברים מאוד גדולים. אבל אם בן אדם מספר לעצמו שהוא מאוד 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 שמרן, זה ימנע ממנו עצם זה שהוא אומר את זה לעצמו, לקחת בכלל סיכון. מה שאני רוצה להציע לכם זה שתתחילו רגע לשאול את עצמכם, האם מה שקיבעתם את עצמכם לפני 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, האם זה בכלל רלוונטי להיום? כי אנחנו משדרגים כל כך הרבה דברים בחיים שלנו. אני לא מדברת על פרטי לבוש שאנחנו בדרך כלל לא שומרים אחרי 30 שנה. יש כאלה שכן, אני יודעת גם. גם לי היה קשה עד שלמדתי מה שנקרא להיפרד מהרבה בגדים ודברים. אז הרבה פעמים, כמו שאנחנו מחליפים בגדים, כמו שאנחנו מחליפים אייפון, משדרגים כל מיני מכשירים שלנו, אנחנו שוכחים מה שנקרא לייצר חשיבה ביקורתית, במובן של לשים רגע סימני שאלה לגבי כל אותן זהויות שהגדרנו את עצמנו בהן, שחוסמות אותנו מלהגיע למה שאנחנו רוצים. זאת אומרת, החשיבה שנדרשת פה זה רגע לעצור ולהגיד, יכול להיות שזה באמת התאים שיצרתי את זה. יכול להיות שזה היה נכון שיצרו לי את זה. יכול להיות שבבית שלי באמת זה התאים שאמרו לי שאני עצלן. אבל מאז עברו 20, 30, 40 שנה לפעמים. ואנחנו ממשיכים להגיד על עצמנו את אותו דבר מבלי לשאול אם זה באמת נוח לי היום. אם נעים לי להיות בטייטל הזה, בזהות, באידנטיטי, שאני מקבע או מקבעת את עצמי בה. אז תעצרו רגע ותבדקו אם זה באמת מתאים לכם, כי אתם היחידים שגם יכולים לשחרר את זה.